טוב, אז ברוכים הבאים קודם כל להנגאוט השני של גוגל פלוס. אהלן. היי. מה קורה? היי. זה מרגיש לעלות על הבמה. זה לשיר. כיף ענק, מרגש. מבחינתי זה הדבר הכי מלחיץ לפני שאתה עולה על הבמה. זה הדבר הכי יפה שיכול להיות כשאתה עולה על הבמה. וכשאתה יורד ממנה אתה לא זוכר מה קרה באמצע. מה עשית לפני שהגעת ל-The Voice? לימודי ארכיטקטורה, שם אגב הכרתי את אשתי. היה לכם עוד דברים שרצתם? בלי סחרוף ומוניקה סקס ואבית גפן, איפה הילד, כל הדור הזה בעצם של הלהקות של... לאן הלכת, גיא? כמה כובעים יש לך בבית? תדל פעם, פעמיים בשבוע לפחות, לפנות שניים, שלושה כובעים. אנחנו הולכים לעשות לכם, במיוחד בשבילכם, אם תרצו לשמוע את השיר הבא שהיינו צריכים לעשות. ברור! Yeah, I'm doing it.